געגוע, כתבה ריקי זקן. כשהתרחקת ממני, למדתי להתגעגע. התרחקת בלי ברירה, הייתה בחוץ שערה, והתרחקת. נשארתי בבית בשקט, והראש חושב על כל דבר חם שיכול לחמם לי את הלב. לפתע שמש קופצנית צבעה צהוב את חלוני. וענן ריחף אל המרפסת, וישבת על ענן, מועף הרחק מעל הגן. וכשהתרחקת ממני, למדתי להתגעגע.